תראו איזה דיבורים. בקשת משה האחרונה. ויאמר משה, אל נא איחר אפך אדוני, אל תכעס השם, ואדבר אך הפעם. ושאלתי מאיתך שאלה אחת, והיה כי תיתננה לי, ומתי בשלום. אם תיתן לי את הבקשה הזאת, אני אמות בנחת. ויאמר אדוני, שאל, מה אתן לך? מה שתבקש אתן לך. ויאמר משה, אנא אדוני, צווה ויפתחו כל שמך, ויפתחו כל שמך, ונבקעו כל התאומות, וזרח אור בחושך, ונפקחו עיני בני ישראל, וראו כי אין זולתך, אדוני אלוהים, בשמיים ובארץ. זה מה שיש לו לבקש. על ארץ דווי, עומד למות, התפילות שלו להיכנס לארץ ישראל לא יתקבלו. מה הוא מבקש? שאנחנו נזכה לראות שיש בורא אחד יחיד ומיוחד, ושום דבר חוץ ממנו. והי, אך קילה משה לדבר, איך שסיים לדבר, ויפתחו שבעת הרקיעים, שבעה רקיעים נפתחו, ותיבקענה כל התאומות, ויזרח אור גדול בחושך, ותיפקחנה עיני בני ישראל, ויראו כי אין בשמיים ובארץ בלתיים, גדולת אדוני אחד והדרו, ויקראו כל אחד ויאמרו, כולם קראו ביחד, מי לנו בשמיים ובארץ בלתך אדוני. היי, ואחר קראו זה אל זה ויאמרו כל עם ישראל ביחד, שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד.